שלום לכם, סטטוס חוק, תוכנית חדשה. המערכת הפוליטית, אתם יודעים, עוד מתקשה להתקדם לעבר כנסת, שלא לדבר על חקיקה ותיקוני חקיקה, אז אנחנו כאן כדי להעיר על דברים שצריכים תיקון או חקיקה בעתיד. שימו לב, מחוקקים יקרים. נפתח בחקיקה הירוקה. הנושא הזה עלה לכותרות בחודשים האחרונים, ואנחנו נשאל האם באמת אפשר דרך חקיקה לשפר את איכות הסביבה ולהגן עליה? נבדוק. בהמשך נדבר גם על נושא כאוב, משמורת הילדים במקרה של גירושין. יש דבר כזה שנקרא משמורת משותפת. האם כדאי ללכת במסלול הזה ואיפה יש שם בעיות? ננסה להבין, וכמובן, חקיקה היסטורית. סטטוס חוק. אנחנו מתחילים. בספטמבר השנה נעמדה ילדה אחת בשם גרטה מול מנהיגי העולם באום, והטיחה בהם האשמות על מצבו הסביבתי של כדור הארץ, והעובדה כי דור המנהיגים של היום פשוט הורס את כדור הארץ לבני גילה בעתיד. נאום התוכחה של גרטה עורר דיון ברחבי העולם על הצורך בהפחתת מוצרים מזהמים, בראש ובראשונה פלסטיק. קחו נתון אחד כדי להבין כמה המצב בעייתי. בשנת 2016 יוצרו, שימו לב, 320 מיליון טונות של פלסטיק ברחבי העולם, כשהתחזית היא שבשנת 2030 צריכת הפלסטיק בשנה תוכפל, 640 מיליון טונות. בישראל, רק כדי להבין, מייצרים לעולם כחצי מיליון טון פלסטיק בשנה. אז מה עושים? איך מתקדמים? לשם כך נמצאים איתנו שניים. לידיה מורדווינקין ממגמה ירוקה, ודוקטור יהודה טורן ממרכז המחקר והמידע של הכנסת. שלום לכם. שלום. טוב, אז אחרי הפתיח הדרמטי שלי, לידיה, אני רוצה קודם כל להבין, אמרתי 320 מיליון טונות מיוצרים יוצרו ב-2016 של פלסטיק. כמה זמן לוקח לפלסטיק להתקלות, להיספה? כמה זמן זה לוקח? אז זהו שהבעיה עם פלסטיק היא שהוא לא כל כך מתקלה, הוא נשאר איתנו כאן אלפי שנים, בים, בבטן של בעלי החיים הימיים, ובמקורות מי השתייה שלנו כשהוא נטמן באדמה. זה לוקח בעצם אלפי שנים. כלומר, בעצם אי אפשר להיפטר מהפלסטיק. אי אפשר להיפטר. הפלסטיק נמצא, ברגע שהוא מיוצר, הוא כאן, מה שנקרא, הוא כאן כדי להישאר, כן. טוב, אז לפני שאנחנו נברר מה עושים כאן בארץ, נמצא איתנו דוקטור טואן, כדי לתת לנו איזושהי זווית על חקיקה ירוקה, איך מתמודדים באמת עם ייצור הכמויות האדירות האלה של פלסטיק והשימוש, הוא באמת, צריך לומר, נוח לעולם ונמצא בכל מקום. איך מתמודדים מבחינה חקיקתית בעולם? אז לאחרונה יש הרבה מאוד יוזמות חקיקה, לא כולן הבשילו. לאחרונה שמענו בהודו ובקנדה הצהרות שהולכים לעשות ברמת כוונת ההצהרות. אנחנו מניחים שהם באמת יממשו אותן, אבל בינתיים אלה לא הבשילו. אבל באיחוד האירופי רק בקיץ האחרון העבירו דירקטיבה בנושא פלסטיק לשימוש יחיד. אז כל הפלסטיקים שאנחנו משתמשים בהם וזורקים אותם לפח מיד בגמר השימוש. לא רק כמובן כלים חד פעמים ומזליגות, כפיות, כוסות וכאלה, קשיות שאנחנו כולנו שומעים עליהם הרבה לאחרונה, כן. ומככבים בחדשות, קיסמי אוזניים מפלסטיק ועוד כהנה, מוצרים לשימוש חד פעמי, זה גם יכול להיות מוצרי היגיינה, פילטרים של סיגריות ומוצרי טבק, חיתולים חד פעמים ומוצרים אחרים מהסוג הזה. זה גם הכל נכלל בתוך הקטגוריה הזאת של פלסטיק לשימוש יחיד. אם שמעתי בצרפת הייתה איזושהי חקיקה בנושא הזה, שבעצם מגבילה את הצריכה של כלי הפלסטיק, כמו שאתה אומר, כלים חד פעמים. נכון, החקיקה בצרפת היא יחסית בחזית, וזה הולך בתחילת 2020, אז תכף יכנסו לשם לתוקף חוקים, שבעצם אוסרים על שיווק של כלים חד פעמים. צלחות. גם בכאן? בקנדה יש איזושהי מגמה כזו. יש איזושהי יוזמה. בסיני. כן, משה לסיני הכריז על זה שגם שם הפלסטיק החד פעמי יאסר לשימוש. מקום מפתיע, שכמוביל תחום סביבתי. רק תשלים לגבי קנדה. כן, שקנדה גם הצהירו, ג'סטין טרודו יצא באיזושהי הצהרה, מסיבת עיתונאים גדולה. אנחנו צריכים לראות את החקיקה בפועל, אבל כן, בהחלט ברמת ההצהרות, גם קנדה בכיוון של איסור על חד פעמי. לידיה, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו בעצם מדברים כל הזמן על חקיקה, ועוד מעט נדבר באמת מהם דרכי החקיקה, אבל אתם במגמה ירוקה עוסקים הרבה מאוד בהסברה, בדברים כאילו להנגיש לציבור את העניין הזה. השאלה היא, האם צריך ללכת ממקום של חקיקה ואז האזרחים מתיישרים, או שזה צריך לבוא אולי יותר מתנועה אזרחית שתפעיל לחץ אחר כך להביא לחקיקה ירוקה, להגבלות כמו שאנחנו שומעים ברחבי העולם?
זה לחלוטין בא אחד עם השני. בעצם אנחנו רואים לאורך כל ההיסטוריה של החקיקה הסביבתית, גם בארץ, גם בעולם, אבל לא רק אגב בחקיקה סביבתית, שברגע שהציבור אומר את דברו, ברגע שהציבור מייצר את הבאז, את המחאה, איך שלא נקרא לזה, אז המחוקקים בעצם מתעוררים ומקשיבים, וזה משהו שהופך להיות לסטנדרט. ושאלנו את דוקטור טואן לגבי העולם, מה מצבנו בכל מה שקשור למניעת זיהום הסביבה ברמה החקיקתית ולא רק? מצבנו לא כל כך טוב. זה קורה, אני חושבת, מבחינת שני דברים, גם כי דברים מגיעים אלינו מאוחר, חשוב להבין שיש פערים גם בינינו וביחס לעולם. אם פה בארץ 92% מהפסולת בחופים היא פסולת של פלסטיק חד פעמי, אז בעולם מדובר ב-58%. זה עדיין מספר לא מבוטל, אבל יש פה פער מאוד עצום. זאת אומרת, אנחנו מזהמים את הים יותר מבשאר המקומות בעולם? כן, ישראל היא השנייה בעולם, היא הצרכנית השנייה בעולם של פלסטיק חד פעמי, אחרי ארצות הברית. באופן יחסי לאוכלוסייה, את מתכוונת, כמובן. לא בכמות, לא בנתון מספרי, אלא ביחס לאוכלוסייה. כלומר, הצריכה של הישראלים, ישראלים צורכים יותר פלסטיק, זה הכוונה. כן, ישראלים צורכים הרבה יותר פלסטיק חד פעמי. זה אוכלוסיות ספציפיות, או ש... אפשר להפיין את זה? יש דעה רווחת שאולי בקרב האוכלוסיות המוחלשות, והרבה מעידים על בעצם האוכלוסייה החרדית שהם צורכים יותר, ויחד עם זאת, גם האוכלוסייה החילונית, גם האוכלוסייה המבוססת, העמידה, עדיין צורכת פלסטיק חד פעמי. דוקטור דורן, בשנים האחרונות המודעות הזאת גם דרך החבר'ה של מגמה ירוקה וגם אנחנו ראינו את זה גם אצל חברי הכנסת מביאה יותר ויותר את הדיון על זה. אני זוכר את חבר הכנסת דוף חנין מוביל כמה וכמה מגמות. אתם מרגישים בממ"מ שיש דרישה מחברי הכנסת להבין איזה חקיקה יש, איך אפשר להתקדם, או שזה עדיין איזשהו נושא נישה בצד? אני חושב שתשמע, זו שאלה קצת סובייקטיבית, אבל בהחלט אני חושב שיש עלייה בעניין בתחום, ולאחרונה בממ"מ גם הוקם צוות שאני עובד בתוכו, שעוסק בעניינים של קיימות, כולל חקיקה ירוקה כמובן למיניה, ותשתיות, כלומר תחבורה ציבורית, ודברים דומים, תכנון. אבל עדיין, תסלח לי, זה נראה לי בעין שלי שזה... איזשהו נושא נישה. כלומר, יש כמה משוגעים לדבר, הם מתעסקים בזה, אני הזכרתי את חבר הכנסת דוב חנין, עכשיו חבר הכנסת מיקי חיימוביץ' היא אחת מהמובילות של העניינים האלה, וכמובן עוד חברי כנסת, אבל זה אף פעם לא נמצא במרכז, למרות שזה נושא שהוא מאוד אקוטי לחיינו. יכול להיות. אתה לא יכול להגיב. אז אני אשאל אותך, לידיה, זה נכון? כלומר, אתם עדיין החבר'ה האלה שמתעניינים בענייני הסביבה, אבל נחמדים, אייטם מספר 10 במהדורה, אם יש בכלל אייטם על זה. תראה, כמו שאמרת בתחילת התוכנית, בחודשים האחרונים אנחנו באמת רואים שההתעניינות גוברת, ויש יותר התחייבויות מצד מועמדים לכנסת וכאלה, אבל בשנים האחרונות בהחלט אני יכולה להגיד שנתקלנו בקשיים רבים, אנחנו והארגונים השותפים לנו, בכל מה שקשור להעברה של חקיקה סביבתית. אחת הדוגמאות הכי בולטות הן להעביר את התיקון לחוק החופים. בונים לנו על כל סנטימטר פנוי שאין לנו, בונים לנו על החופים, וזה פשוט לא מעניין את נבחרי הציבור. עדיין רובם מצביעים נגד הצעת התיקון לחוק החופים. זה פשוט מזעזע, האינטרס הציבורי. יש חברי כנסת שמשתפים איתכם פעולה, שאתם עובדים איתם ביחד, שאתם עוזרים להם במידע, או שזה בדרך כלל, או שזה עוד אחד מהדברים שחברי הכנסת מתעסקים בהם, או שאתם יודעים שיש חברי כנסת שהם יכולים להיות חוד החנית בעניין הזה? אז תראה, באמת בכנסות הקודמות, חבר הכנסת היוצא דוב חנין הוא בעצם בחוד החנית של כל מה שקשור להובלת חקיקה סביבתית. הוא העביר מספר חוקים סביבתיים שמאוד הצליחו, שבעצם חרטו את הדגל הסביבתי בפרלמנט הישראלי. גם חברת הכנסת יעל כהן פרן, שלצערנו לא נכנסה לכנסת הקרובה, היא עבדה מאוד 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 קשה. שהיא מטעם המפלגה הירוקה, אם אני לא טועה. כן, היא מטעם התנועה הירוקה, היא הייתה גם ב...
במחנה הציוני לפני מערכת הבחירות האחרונה. יש באמת עוד כמה בודדים, רובם מהאופוזיציה, לא נעים לי להגיד את זה. אולי שם הבעיה, אולי צריך לרתום את אנשי הקואליציה, ככל שתהיה כאן קואליציה. אנחנו משתדלים, אנחנו שמע, אתה יודע על כמה דתות של השחות דפקתי פה כדי להחתים ח"כים על התיקון לחוק. ומה הם אומרים לך? כאילו הם מאוד נחמדים, מקבלים את פנייך ואז מה? קודם כל, רוב אלו שמקבלים אותנו זה בעצם לא הח"כים עצמם, זה היועצים, העוזרים והעוזרות שלהם, שלרוב הם מאוד נחמדים, ואני יודעת שהם עושים עבודה מאוד קשה, ובאים אליהם כל מיני גורמי לחץ, לא רק, במיוחד, לא רק אנשים שדואגים לציבור. אז יש להם הרבה עבודה, וקשה להם להגיד כן, הם תלויים בעצם במעסיקים שלהם, אז אני לא מאשימה אותם, אבל רוב, בעצם רוב נבחרי הציבור, אנחנו כן, אנחנו נתקלים באדישות מולם. עכשיו אני אשאל אותך שאלת כפירה. כי הצופה הסביר מסתכל, אומר, מה אתם מתייפיפים עכשיו פלסטיק? יש, אני מסתכל על עצמי, פלסטיק אני חושב יש בכולי, בבגד, במשקפיים, בעת שאני מחזיק. יש באמת אלטרנטיבה לפלסטיק היום בעולם שיכולה להחליף את השימוש המטורף הזה בחומר הזה? קודם כל, ברגע שנעשה את הצעד הראשון של מניעה, אז תהיה ההזדמנות לחשוב על אלטרנטיבות, וכן, יש אלטרנטיבות. כל יום קופץ לי בערך איזה סרטון בפיד של הפייסבוק שלי. הכיסונים האלו לסנדוויץ' מיוצרים מחומר מתכלה, מאיזשהו סיב, מאיזושהי יצא, זה קורה, עובדים על זה, הפתרונות כבר קיימים. ברמות ממש שיכולות להחליף, אפילו 20-30% מצריכת הפלסטיק, 50% מצריכת הפלסטיק, או שזה עדיין, אתה יודע, דברים קטנים כאלה שאפשר לבחור אותם בפינצטה. חשוב שנזכור שהפלסטיק הוא תוצר לוואי של נפט. נפט זו תעשייה מאוד חזקה, מאוד עשירה, שבכל העולם בעצם מקורבת לנבחרי הציבור ומפעילה עליהם לובינג דורסני. אז ברגע שנבחרי הציבור שלנו יגידו לא לתעשיות המזהמות ולנפט, אז אנחנו פתאום נראה צמיחה של כל האלטרנטיבות האפשריות והלא מזהמות. חקיקה שאת יכולה לחשוב עליה לחברי הכנסת החדשים ש... כדאי לקדם אותה כמה שיותר מהר, גם בנושאים, נושא הפלסטיק או כל נושא אחר? אז קודם כל, אנחנו ממש נשמח שהתיקון לחוק החופים, אחרי כל השנים שאנחנו נלחמים למענו, יעבירו כבר. אנחנו נשמח מאוד גם שיאמצו את התוכנית להבראת מפרץ חיפה, ויאמצו את התוכנית של רשות מקרקעי ישראל, עמק החדשנות, יסגרו את בתי הזיקוק בחיפה, אפרופו נפט, פלסטיק, והשותפות שלנו בארגון צלול, הן עובדות כבר על חקיקה לצמצום הפלסטיק החד פעמי, עד לשנת 2025, וחברי וחברות הכנסת החדשים, יותר ממוזמנים לאמץ אותה. יפה מאוד. טוב, לידיה מורדווינקין ממגמה ירוקה ודוקטור יהודה תורן ממרכז המחקר והמידע של הכנסת, תודה רבה לשניכם שהייתם כאן. תודה לך. טוב, אנחנו ממשיכים בחקיקה היסטורית ורוצים לחזור לשנת 1984, אז נחקק חוק יסוד השפיטה, שאותו כיום רוצים לתקן ולהוסיף סעיפים. אתם יודעים, המתח בין הרשויות מורגש מאוד גם בימים אלה. חקיקה היסטורית מגישה תס גדות. חוק יסוד השפיטה הוא חוק יסוד העוסק במערכת בתי המשפט בישראל. הוא נחקק על ידי הכנסת העשירית בשנת 1984. חוק היסוד המוצע נועד להגדיר את העקרונות החוקתיים שעל פיהם תפעל הרשות השופטת בישראל, והוא צעד נוסף בדרך לכינוס חוקי היסוד לחוקה שלמה אחת. החוק עוסק במוסדות השפיטה, סמכויותיהם, דרכי עבודתם וסדרי המנהל בהם ובשופטים, ייחוד כהונתם, איתלותם, דרכי מינוים, משך כהונתם ותנאי עבודתם. הבטחת איתלותם של השופטים בענייני שפיטה אין מרות על מי שבידו סמכות שפיטה, זולתו מורתו של הדין. פומביות הדיון בבתי המשפט, בית המשפט ידון בפומבי זולת אם נקבע אחרת בחוק, או אם בית המשפט הורה אחרת על פי חוק. מינוי של אדם לשופט יעשה על פי בחירתה של הוועדה לבחירת שופטים, מקורו של סעיף זה בחוק השופטים. כללים הנוגעים לפעילותם של שופטים. קביעת סמכויות היסוד של בית המשפט העליון, כערכאות ערעור של פסקי דין והחלטות של בתי המשפט המחוזיים בשבתו כבית המשפט הגבוה לצדק. עיקרון התקדים המחייב שלו שני מרכיבים. הלכה שנפסקה בבית המשפט תנחה בית משפט של דרגה נמוכה ממנו. הלכה שנפסקה בבית המשפט העליון מחייבת כל בית משפט זולת בית המשפט העליון.
הגנה על חוק יסוד זה מפני שינוי באמצעות תקנות שעת חירום, אין בכוחם של תקנות שעות חירום לשנות חוק זה, להפקיע זמנית את תוקפו או לקבוע בו תנאים. במהלך השנים הוכנסו בחוק היסוד שני תיקונים קטנים. בשנת 1992 תוקן סעיף 14 ונקבע שבו נשיא בית המשפט העליון רשאי להשעות שופט שנפתחה נגדו חקירה פלילית. בשנת 2002 תוקן סעיף 7-4 ונוסף בו נציב תלונות הציבור על שופטים לרשימת הרשאים להציע סיום כהונתו של שופט. תיקון זה נעשה עם הקמתו של מוסד נציב תלונות הציבור על השופטים. טוב, כעת לנושא, אפשר להגיד, די עצוב. אחוז הגירושין בישראל כידוע עולה כל הזמן. לא פעם הליך הגירושין מכוער וקשה, ולפעמים הוא נגמר בהסכמה בין שני הצדדים. בשנים האחרונות אנחנו גם עדים לבקשות למשמורת משותפת על הילדים. אם בעבר היה נהוג כי הילדים אוטומטית הולכים אליהם, והאב הוא משלם המזונות, יש לנו היום מה שנקרא הורות משותפת, אבל משמורת משותפת. אבל האם זה כדאי? ובמה זה כרוך? תקשיבו טוב אם אתם נמצאים בסיטואציה הזאת. כדי לענות על השאלות האלה נמצא איתנו כאן היום עורך דין דניאל פרידנברג, מומחה לדיני משפחה. שוב שלום שבאת אלינו, תודה. שלום שלום. טוב, אז קודם כל בוא נסביר מה הכוונה למשמורת משותפת ומה ההבדל בין הפתיח שאמרתי. אוקיי, אז קודם כל אמרת בפתיח משמורת שפעם הייתה בידי האם והיום המשמורת יותר משותפת, ופעם האב היה משלם מזונות באופן אוטומטי והיום החלוקה היא יותר שוויונית. כל מה שאמרת נכון, בתי המשפט באמת שם, הם מתקדמים לעבר הורות משותפת ולעבר חלוקה משותפת של המזונות. היחיד ששכח להתקדם איתנו זה המחוקק, אוקיי? החוק שקובע שחזקת הגיל הרך, מה שנקרא בשפה העממית, שזה אומר שעד גיל 6 החזקה היא שהילדים יהיו בחזקתה שלהם, אלא אם הוכרחו נסיבות חריגות, לא השתנה עד היום. הוקמה ועדת שנית בשנת 2005, בתקופת לימור לבנת. הגישה את המלצותיה בשנת 2011 ליעקב נאמן, זיכרונו לברכה. לא קרה מאז שום דבר, החוק בעינו עומד. בתי המשפט הבינו שאי אפשר לחכות למחוקק וצריך לפעול, כי בשטח הדברים קורים. וזה בהסכמה אבל, כמובן. לא. אה. אם זה בהסכמה, זה לא חוכמה. נכון. אוקיי? כל מה שבהסכמה, בתי המשפט לא צריכים לעבוד כל כך קשה. נכון. רק כדי לכתוב פסק דין שמאשר את הסכמות הצדדים, זה לא מאמץ. צודק. לא כותבים על זה פסקי דין. וגם עורכי דין לא ממש מתפרנסים מזה. אבל מה כן, כשיש מחלוקת, צריך לבדוק מה טובת הקטין. כיום, כאשר האבות יותר ויותר מעורבים בגידול הילדים, אני מדבר במקרים שזה באמת נכון, וזה לא מניפולציה, ואפשר לדבר על זה גם בהמשך, בא בית המשפט ואומר, אני אשקף את המציאות העובדתית, ולא אבדת פקע את המציאות המשפטית. כלומר, גם שהמחוקק עדיין נוחס בדעה שעד גיל 6 טובת הקטינים להיות בידיים, אני אבדוק את זה. ואם אני אראה שיש פה זוג שגידל את הילדים ביחד, בשיתוף פעולה, לשניהם יש קריירות, שניהם מצליחים גם לשלב בין קריירה לבין גידול הילדים, אז שימשיכו גם אם הם מתגרשים. למה? בגלל שהם מתגרשים צריכים ללכת עכשיו למקום שהם לא היו בו קודם, וזה יפגע בראש ובראשונה בילדים. כלומר, אתה יודע, תוך כדי שאתה מדבר, אני נזכר בקרבות העולם שהיו כאן בכנסת על תיקון חוק חזקת הגיל הרך, עם חבר הכנסת יואב קיש שהוביל את זה, והוא היה אומר שהוא מותקף על ידי נשים, ושולי מועלם רפאלי שהותקפה על ידי גברים שרצו את זה. בסוף אתה אומר לי, תשמע, פה רבים, בתי המשפט כבר שני צעדים קדימה. נכון. עם ישראל מצביע ברגליים, בפועל, בתי המשפט מתקדמים, שופטים גם, ואני אומר את זה לזכותם, לא אוהבים שאומרים להם בדיוק מה לעשות. אז אם המחוקק ממשיך להגיד להם, עד גיל 6 תשאירו בידי האם, אלא אם כן יש סיבות חריגות, אני לא מכיר אף שופט שיגיד, טוב, החוק אומר, אז אני אעשה ככה. עכשיו, כל שופט מפעיל את שיקול דעתו. עכשיו, אתה אומר שזה בהסכמה, זה באמת לא חוכמה. בית המשפט יכול לפסוק שצריך או לחייב הורות משותפת? בוודאי. כאשר יש מחלוקת ובא אחד הצדדים ואומר, אני רוצה הורות משותפת, ובא הצד השני ואומר, לא, אוקיי? בא בית המשפט והוא צריך להכריע. הוא מכריע. אין לו ברירה. עכשיו, זו סיטואציה לא קלה בכלל, כי בית משפט כדי לפסוק בדבר כזה זה... נכון. לפסוק בעניינים כספיים זה יחסית קל, וגם טווח הטעות הוא לא נוראי. כן. בעניינים כאלה... דיני נפשות. זה דרמטי. לתוך העניין. זה דרמטי וזה הכי קשה לבדוק. עכשיו תראה, לכאורה יאמר, אנחנו מדברים על גברים, כי כאילו, כמו שאתה אומר, החוק אומר ישר אישה, אז מי שמבקש אולי את ההורות משותפת זה הגבר, אולי לא רק. מה צריך לשים לב בן או בת זוג שנמצאים בהליך גירושין ומבקשים משמורת משותפת? הרי זה נשמע אידילי, ממשיכים לגדל את הילדים ביחד, אבל מה זה אומר בפועל? קודם כל המילה משמורת היא מילה קצת... לא אומרים יותר את זה, ישן? אומרים. אז נגיד הורות? ברחוב אומרים, אבל היום יותר מודרני ויותר עכשווי... הורות. לדבר על הורות משותפת. אגב, המילה משמורת
בחוק, בתקנות סדר דין האזרחי, מופיע רק פעם אחת, ביחד עם אותה שורה עם החזקת קטין, הסדרי ביקור, קשר ומגע. חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, שהוא באמת החוק שעיקרי לנושא של טובת הקטין, אין את המילה משמורת. פסקי הדין באו ותרגמו בפועל את נושא המשמורת, והם הבדילו בין משמורת משפטית למשמורת פיזית. משמורת משפטית זה מי האפוטרופוס של הילד, מי אחראי עליו, זה לאו דווקא אומר שהוא מגדל אותו, אוקיי? זאת אומרת, גם אם אחד ההורים לא ממש מגדל את הילד, הוא עדיין אחראי עליו. ברור. והמשמורת הפיזית, שזה אומר איפה פיזית נמצא הילד, עם האבא, עם האמא או עם שניהם. אז עכשיו אנחנו אומרים הורות משותפת, שמנו את העניינים הלינגוויסטיים בצד. הורות משותפת, מה זה מצריך מן ההורים הגרושים? מצריך מהם, א', לתקשר, אוקיי? זה מסט לטובת הקטין או הקטינים. ודבר שני, זה מצריך ששניהם צריכים להיות נוכחים בחיי הילד, אוקיי? הם צריכים להיות פעילים, לגדל אותו ביחד, להיות שותפים בגידולו, להיות בקשר עם הגורמים החינוכיים, וכמובן פיזית, לקחת אותו להסדרי שהות והסדרי לינה בחלוקה פחות או יותר שוויונית. לא מדקדקים הלילה לפה, לילה לשם, אבל כלל האצבע צריך להיות חלוקה שוויונית. זה יש גם עניין גיאוגרפי? כלומר, אם אני גר בירושלים וגרושתי גרה באילת? אז לא יהיה מעשי שיום אחד, לילה אחד הילד ישן אצל האב ולילה אחד אצל האם, כי הבית ספר לא יכול להיות באמצע. נכון. אז זה לא יהיה פרקטי. כמובן שהמבחן הוא גם צריך להיות פרקטי. זה מחייב בעצם את ההורים לגור באותה עיר. בוא נאמר ככה. ההסדר של חלוקת זמני שהות, שיש הרבה שאמרו, אולי יעשה בו שימוש מניפולטיבי. יבוא אחד מבני הזוג ויגיד, אני רוצה משמורת משותפת וחלוקת זמני שהות שוויונית, רק כדי לא לשלם מזונות. זה, אני כבר אומר, מי שיפול במלכודת הזו, זה יעלה לו ביוקר. יוכל אותה פעמיים. כי חלוקת זמני שהות שוויונית זה אחריות שיש בה עם עלויות. כי מה, אם תופסים אותו בעצם שהוא... לא כי יש עונשים, אלא כי אם... שוב, אני מדבר על אם זה באמת קורה, אוקיי? כן. אם זה באמת קורה וחלוקת זמני השהות היא שוויונית, אז כל אחד מההורים צריך לדאוג שיהיה מקום מגורים פיזי לקטינים, זה חדר, זה לרעת אותו, זה כל עלויות מסביב, זה לגדל אותו, זה אוכל. עכשיו, אם כל אחד מההורים מחזיק את הילד חצי מהזמן, אז עלויות המזון מתחלקות בין שני הצדדים, זה עלויות. ובסוגריים, לשלם מזונות לפעמים יותר זול, אוקיי? מה קורה אגב אם אחד מבני הזוג מקים משפחה לצורך העניין? הוא עדיין מחויב לילד. הוא עדיין מחויב לילד. בנושא המזונות זה יכול לפעמים להשליך אם זה פוגע במצב הכלכלי שלו, אבל בנושא, לגבי הילד, בוודאי שזה מחייב. חלוקת זמני שהות שוויונית זה אחריות גדולה מאוד. ולכאן אני גם מגיע ללקונה. כי מה שקורה, שהרבה פעמים בעצימות של המאבק, כולם באנדרלין, כן, רוצים את הילד גם עליי, מה זה, חצי חצי. ופתאום כל מיני כאלה שלא היו ממש ממש מעורים בגידולו, נזכרים כמה הם אוהבים אותו וזה, וזה יכול להיות גם אמיתי ואותנטי, אני לא מייחס. אבל לפעמים זה כדי להכניס לצד השני. אני אפילו אומר בלי זה. אני אפילו בא, אם אנשים עושים את זה בתום לב, ובאמת, ממקום של שבר, אומרים, טוב, איבדנו את הזוגיות, בוא לפחות נציל את הילדים, ורוצים חלוקת זמני שהות שוויונית. בפנטזיה ובכתבי הטענות זה נראה מקסים. בביצוע בשטח פתאום הם מתעייפים. עכשיו, בית משפט לא פתוח להיכנס ולצאת מתי שבא לך, כי פתאום מישהו יתעייף. ואז יכול להיות שמישהו בדרך מתעייף, וכשזה קשור לילדים, אין לקונה. אם מישהו מתעייף, אוטומטית מישהו אחר ייקח אחריות. נכון. אוקיי? אז מה שאתה מנסה בעצם להגיד לי, ששינוי הסטטוס הזה הוא קשה. הוא קשה משפטית, עובדתית הוא קל. כי אם מישהו מתעייף ופתאום לא בא לקחת את הילד, לא יזמנו לו משטרה. אף שוטר לא יחייב אותו לבוא ולקחת את הילד, הוא פשוט לא ייקח אותו. אוקיי? אז מה עושים? ובדרך כלל יבוא ההורי השני ויקח אחריות. אני מדבר על אנשים נורמטיביים, בסדר? אז מה עושים? אוקיי, אז ההורי השני... ואז הפתרון היחיד שיש לאותו הורי שפתאום נאלץ שלא ברצונו לקחת אחריות על הילד, הוא צריך לפתוח את התיק מחדש. להגיש תביעה וכו'. עכשיו, להגיש היום תביעה זה לא כזה דרך פשוטה, צריך להגיש בקשה ליישוב סכסוך, לחכות 45 ימים, להיפגש ביחידת הסיוע, לנסות להידבר. בינתיים, כספים נשפחים, מישהו מגדל את הילד, פה יש קושי. אגב, טענה של אחד ההורים ש... כמו שאני מכיר אותו, הוא יתעייף והוא יהיה גרוע בסוף, יכולה להיות טענה מלכתחילה? יכולה להיות טענה, אבל זה כל אחד יכול להגיד, זה לא חוכמה. זה גם נכון. כל אחד יכול להגיד. הטענה צריכה להיות יותר מוחשית, אבל אני אומר יותר מזה. טענה של אחד ההורים, מה פתאום? מה פתאום זה? הוא כל השנים לא גידל אותו. זה לא נורא. שופט יגיד נכון, יכול להיות שאתה צודק, שכל השנים לא גידל, אבל תראה, תגיד תודה שעכשיו הוא מתעורר. למה לא לתת צ'אנס? הרי בוא, בעולם אידילי, שזה באמת עובד, וזה עובד ברבה מקרים, אני לא מזלזל. כן, אגב, זה עובד? אני לא עושה סטטיסטיקות, אבל אני רואה במקרים שאני מטפל, זה קורה. יש מקרים שזה גם מתעייפים באמצע, אבל יש הרבה מקרים שזה קורה, וכשזה קורה, אני אומר, וואלה, אם מישהו הרוויח פה זה הקטין. לגמרי. הרבה... או הפסיד פחות. נכון, אני מסכים להגדרה. וגם הרבה הורים
ואני מוכן להגיד הרבה גברים, לא כי יש לי אג'נדה, אלא כי זה סטטיסטיקה, שעובדים במשרות שדורשות מהם להישאר עד שעות מאוחרות בעבודה. אם הוא יבוא לבוס שלו ויגיד, תשמע, אשתי, מה זה כועסת עליי שאני לא בא לראות את הילדים? תשחרר אותי היום בארבע. צחיקו עליו, ולכן גם הוא לא יעשה את זה. אבל אם הוא יבוא לבוס שלו והוא יגיד, תשמע, אני בהליכי גירושין, שני ורביעי, אני חייב לקחת את הילדים. בית משפט. גמרנו. יפה. אז הרבה פעמים קורה שדווקא בעקבות הליך הגירושין, איזה עניין. מתאזנים. יפה. וזה למה... הצד היפה בסיפור. זה הצד היפה, בדיוק. אז סיימנו בצד יפה. בדיוק. אז עורך הדין... נתרכז בו. פרידנברג, מומחה לדיני משפחה, השכלנו כרגיל שוב אלינו. בשמחות. תודה, תודה. תודה רבה לך. זהו, אנחנו סיימנו עוד תוכנית של סטטוס חוק, נודה לטל בוסידן, על התרגום לשפת הסימנים שעשה את זה בצורה מדויקת ללא הליכי גירושין מאיתנו, כפי שעושה בכל שבוע. ועד הפעם הבאה, זכרו, שימרו על החוק.